אנחנו לבחור, אנחנו בוחרים ש"ס. וזה בבית ספר שלמדתי ביסודי, למדתי אצל חנן. סקיהו, אני אראה לכם. פה היה חדר מורות. כאן היה חדר ישיבות, ואני זוכרת שהביאו לי יועצת שהייתי צריכה לדבר איתה, הייתי צריכה לעשות אבחון. אז הביאו לי החדר הזה כאן. שירותי גברים, שירותי נשים, מזכירה, נורית, היא עדיין עובדת כאן, וסגנית, לא זוכרת, אני לא זוכרת מה זה כאן. איפה החדר של המנהל, אבל זה מצחיק פה החדר מורות. בוא נראה אם אפשר לעשות סיבוב בבית ספר עצמו. הנה הבית ספר. פעם עשינו, מלחיץ, שירותים, איזה קטע. כאן זה הכיתות. אבל בית מרדכי, מרדכי ביטון אם אני לא טועה. הנה כאן זה ה... בצד הזה אפשר לצאת לחצר שהיא גדולה. ו... אם אני לא טועה, פה זה היה האזור של הבנים, ושם זה היה האזור של הבנות. ספרייה, נכון, לא השתנה. לא, סליחה, כאן זה היה כיתה ג' זה היה כיתה ג', זה היה גם בנים וגם בנות. קומה שנייה היה גנים. ספרייה באמת, כאן זה גם היה ספרייה. בקיצור, ממש נוסטלגיה. הייתי פה מכיתה א', לא, סליחה, א', ב', הייתי ביד המורה. ברמות אשכול. ההורים שלי אחר כך התחזקו, אז עברתי לבית ספר ממלכתי דתי, אז ג' עד ז' וחצי ח' הייתי פה. אחרי חצי ח' הייתי בבית עולות, כי ההורים שלי עוד התחזקו, והם שמו אותי בבית עולות, ובבית עולות הייתי שם חצי שנה. מספיק לי. זה הכל. אחר כך למדתי בלי נורלי שזה היה בכלל חוויה מהממת. בית אחד בלבד. הייתי בזכות הרב עובדיה, שבעזרת השם יהיה ישועות לעם ישראל. אמן. זה הירידה שהייתי מתלבטת ביום-יום לעלות בעלייה או במדרגות. מכאן כל הילדים היו משחקים בגן הזה. הנה הבית. איזה מעניין. נוסטלגיה. כאן שתלנו עצים. בט"ו בשבט היינו שותלים פה עצים. כאן, בגן הזה. יש פה איזושהי דלת סתרים, לא יודעת איפה היא. שבט"ו בשבט. לכם סיפור אמיתי. אריאל, אתה מקשיב? השנה הייתי בכיתה ג', בדיוק נכנסתי לבית ספר. בדיוק הבית ספר שהראיתי לכם, של חנן בזמנו. קוראים לזה, זה ממלכתי דתי פסגת זאב, אבל זה... קראו לזה שחנן, כי היה שם מנהל שקוראים לו חנן, והוא היה מנהל מקסים מאוד. בקיצור, אז... אתה מקשיב? אם אתה לא מקשיב, אני לא מספרת. נכון? ואז, כל העודם שלי נמרח. ואז בכיתה ג' נכנסה לבית ספר, בזמנו הייתה מנהלת שקראו לו יואל. נראה לי יואל. היה מנהל נראה לי שקראו לו יואל, או שהייתה מנהלת שקראו לה ורדה. רק כך חנן הגיע אחרי כמה שנים, שנתיים או שלוש. ואז בקצנית בכיתה ג' אחותי הייתה בגנים ונכנסה לבית ספר מישהי שלא נדע שקוראים לה, אלל תראה מה היא עשתה, תראה מה היא עשתה, תביא את זה לאלל בר, אני לא מסכימה לך, אלל תיקח לה את זה, לקחה שקדי מרק. ואז נכנסה לבית ספר מישהי שלא נדע שהיה לה איזושהי מחלה, היא מוכרת מאוד בפסגה, הייתה כזה רועדת, מאוד מפחידה, ואמרו שהיא מסוממת, וכל הבנות התחילו לצעוק ולצרוח, ואמרו שהיא
הלכה לגנים, ומישהי התעלפה, והיא הזריקה לזריקה, ו... אני בכיתה ג' בקיצור, ואני זוכרת שנכנסתי ללחץ ולפחד עמוק, והייתי גם חדשה. ככה ברצורחת, תכירו. שימה בתוך שקית או בתוך כוס. ואז אחותי הייתה בגנים, אז אני ממש נכנסתי לפחד כזה חרדה. מאז יש לי, היה לי כזה ממש כאבי בטן כזה מאוד חזקים, שנים, כמה שנים. והכי מצחיק כשעברנו לפסגת זאב, כי כשהתחתנתי היינו גרים ברמות אשכול, אחרי 7 שנים עברנו לפסגת זאב. אז הכי מצחיק שחברה שלי שהייתה עובדת איתנו גם בחנות, קוראים לה אורית היקרה, אורית צורי. היא יום אחד דיברה איתה. דיברה איתה, אמרה לה, מה נשמע, מה שלומך? והיא מאוד, כאילו, ואני הייתי, כשהייתי רואה את האישה הזאת, הייתי עוברת כביש מרוב שהייתי מפחדת ממנה. היא הייתה לא בסדר קצת שלא נדע, מסכנה, היא הייתה בגוף לא בסדר, בנפש ובשכל היא הייתה בסדר מאוד. ואז היא הייתה מדברת איתה רגיל, ואז ככה קלטתי, כאילו, הפסיק לי הפחד שהיא הייתה מדברת איתה רגיל. וזהו. אחר כך התחלתי לדבר איתה ולהיות כזה חברה שלה. והפסקתי לפחד ממנה, וכשהייתי מדברת איתה הייתי ממש מקדימה לשלום, ויושבת, מדברת איתה קצת בתחנה, פעם אחת אפילו עשיתי את הצילום. כן. אתה מקשיב? למה נראה לך שאתה אוכל את זה? אני לא מסכימה לך, זה לא אוכל. בר יכולה לאכול קצת, אתה גם יכול לאכול קצת, זה הרבה. ואז אפילו עד כדי כך שיום אחד היא ראתה אותי באוטובוס, והיא אמרה לי שאין מי שיקלח אותה, כי שלא נדע, הרבה, לא, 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 איך נגיד את זה בלשון? פחות התחברו לזה לקלח אותה, מטביות, לא על הבעיה להביא מטביות, והיא ביקשה שאני אקלח אותה, והייתי הולכת עם הבת שלי ומקלחת אותה. תקופה של כמה חודשים, אולי 3 חודשים. כל יום שישי הייתי הולכת אליה אחרי עבודה ומקלחת אותה. הבת שלי בפעם הראשונה הגיעה איתי, ישבה לידי את הקטנטונת, מי ששמע את זה היה בהלם. איך אני לא מפחדת, אבל מה אם שתהיה בריאה היא, ברוך השם, שאלתי אותה אם זה בסדר מצדה, היא הסכימה. אז הייתה יושבת לידי באמבטיה, כי הייתי מפחדת חס וחלילה שהיא לא תיפול לי או משהו. ואחר כך בדיוק התחילה הקורונה, ואיך שהפסקתי לקלח אותה, כי התחילה הקורונה וממש היה פחד, גם מאוד פחדתי עליה, כי המערכת החיסונית שלה מאוד מחלשה. איך שהתחילה הקורונה, ואז נקלטתי להיריון אחרי 10 שנים, אחרי שקילחתי אותה כמה חודשים, בדיוק כשהפסקנו, הפסקתי לקלח אותה, אז הייתי בהיריון של בר. בקיצור, ממש, בעזרת השם מתנת חינם, אבל ממש מצווה גדולה. אבל אני לא אשכח את זה שהיא הייתה בשבילי הטראומה של הבית ספר הזה, הפחד הזה, ואחר כך דרך אורית שהיא דיברה איתה, פתאום ראיתי שהיא לא כזאת מפחידה, וזה סתם היה לי פשוט כמו איזה טראומה בלי, לא, כאילו פשוט הייתי קטנה ולא יכולתי להכיל את זה, ואז שהייתי גדולה, אז כבר זה היה קשקוש בלבוש לדבר איתה, אבל כבר הייתי, היה לי את הפחד, תראו מה זה טראומת ילדות, כאילו היא נשארת באותו היקף גודל, אבל בעצם היא קטנטנונת. אז שנדע בזאת עושים לגדל את הילדים שלנו עם בריאות גוף ונפש, ונדע תמיד לעשות להם חוויות ילדות טובות. יאללה, ביי, אוהבת אתכם. לכו להצביע. אני מעלה עכשיו את הסרטון שתלכו להצביע. חזקיהו, עד איזה שעה יש להצביע? ב-12 בלילה? עד 12 בלילה אפשר להצביע. ביי ביי. תחיתך, מה זה? אה, עבוד הרב? אני מתלבט למי להצביע. אוי ובואי לי. חשבתי לשים שעס, ביבי או בן גביר. אני לא מחש לעשות דבר כזה. למה, עבוד הרב? צריך לבחור שעס. לא לבחור בפלגות אחרות. אבל גם הם ימין. בני, תשמע בקולי. אני רוצה את עבודך. בעולם הזה, בעולם הבא. סליחה, עבוד הרב. כל המטרה לעשות שלמין שבשלמן. לחזק את התורה. לחזק את המצוות, לחזק את אחינו העניים. צודק, כבוד הרב. מי שעומד למגן בשביל החלשים,
אך ורק תנועת ש"ס. בטח כבוד הרב, רק ש"ס. שלכם בעולם הזה ולכן בעולם הבא. ברוך השם. ברוך הוא וברוך שמו.